טוב, יש לכולם, אז הערוץ הזה הולך להיות גיימינג. יש סרטונים בימי ראשון ושני, לא, בשני ושלישי יהיה סרטונים קבוע של גיימינג ולפעמים כבר דברים מיוחדים. אז אנחנו נשחק ונסביר לכם לאן נעלמתי. אז כמו שאתם רואים, אנחנו די חדשים פה במפה. זה נכון, אני כזה. עדיף לקנות. יאללה נקנה. אז בואו ננסה להגיע עם צל ל1000 גביעים. זה משחק קשוח.